כאלה חיוכים של מתן, אי אפשר פשוט לעמוד ולהתאפק. אשרי חלקך שהגעת לגיל עתיק כזה, הגיע הזמן שתבני את ביתך בישראל בברכת הבר בברוך. והכרנו, יונתן הנכד שלי ואני, בחור חמוד ונעים, רווק עדיין בגילך בערך, אולי מבוגר בחצי שנה, לא יודע בדיוק, שלומד בישיבה של הרב שקשורים לאשלג שם ביישוב אדם, מקסים שאין לתאר ואין לתאר ולראות. אז הצעתי אותו, אבל הצלנות שכל המתווכים שבדרך לא הגיעה עד אלייך, אז אני מודיע לך שיש דבר כזה. את השם ואת הפרטים יונתן יודע. והרי אני מברך אותך שנית, למזל טוב, לאריכות ימים ושנים, בבריאות בהרי ארץ ישראל, אמן.